שהייתי בחמישי, אומרים אחרי קריאת סתר, תוסיף נבינו של שמיים, וקיים בו נוכח מישראל, עם, ונשם, ונם, ונסם, תמיד חטא, בכל מקום מישהו שסם. מה הפרוטקציה הזאת? למה צריך להתפלל על האנשים, הנשם, נם, נסם, אתם תוכחים עצמו, חכם ישראל, למה צריך להתפלל על נשם, ונם, נסם, תמידם? למה צריך להתפלל עליהם יותר משאר הציבור? איך מבינים את זה? זאת אומרת, כדי שלא יהיה טרדות, הוא ידאג משהו מהמשפחה שלו, הידידים שלו, אלה שסובבים אותו, אנחנו מתפללים שקיים בנו כל אלה, הם ושם נם נסם, תמידיהם, ואז אחר מצלול יהיו רגועים יותר, יוכלו לעבוד את השם ברוגע. זאת אומרת, זה הפשט.